להתחיל לדבר. שמים את הפד כאשר הצד הרחב מתאים לצד הרחב של המכשיר ומחברים את זה צמוד צמוד. הנה, עכשיו צריך לדאוג לכך שהמסילות האלה תהיינה משוחררות. הנה, ככה. ככה זה אמור לראות. זהו. כן. עכשיו נשפריץ על זה חומר שיהיה רטוב. ממש לא הרבה, נכון? ממש לא, לא הרבה. ואחרי זה נספוג את השארית, סליחה, בסמרטוט, כדי למנוע החלקה של המכשיר, אם שהמסילות האלה תמיד יהיה... כלומר, מייבשים את המסילות. כן, את ה... אוקיי, החשוב שהמסילות יהיה היבשות, בסדר. כן. אוקיי. עכשיו, פותחים... רגע, איך אני צריך להזיז את החלונות כדי שיהיה גישה? וחצת, דבר ראשון, וזה חשוב ביותר, מחברים את הדבר הזה לנקודה מבפנים כדי להבטיח שהמכשיר הזה כשהוא נופל הוא יתפס ולא ייפול ולא נגיד בכמה קומות. כן. במקרה שלנו כן. אין כאן בעיה. כן. שמים את זה מאחורה ומפעילים על ידי לחיצת הכפתור איפה שהאצבע שלי. אחר כך נראה את הכפתור. בסדר, מצוין. אבל שכחתי... אחר כך נראה את הכפתור. שכחתי לעשות ככה. זהו, הפעלתי עם התפסן פה למטה, ועכשיו אני צריך ללחוץ מאחורה על המכשיר שיתחיל לעבוד. עכשיו הוא מתחיל לעבוד, והוא בעצמו, תזהרי רק להסתובב, ויגיע לכל נקודה. טוב, את יכולה עכשיו לעשות הפסקה. אוקיי. אבל זה לא פשוט. כן. וכעת לוקח קצת זמן וזה משתחרר, אני רוצה לצלם אותו עוד פעם. זה צ'ופצ'יק של האון אוף. הנה הצ'ופצ'יק של האון אוף. אבל יש חוברת, למה...